בפרשת השבוע, פרשת דברים, כתוב שמשה רבנו, משה רבנו אומר לעם ישראל, אומר, ואומר עליכם בעת ההיא לאמור, לא אוכל לבדי שאת אתכם. משה רבנו אומר לעם ישראל, אני כבר לבד, לא יכול להנהיג אתכם. השם אלוקיכם ירבה אתכם, והנכם היום ככוכבי השמיים לרוב. השם אלוקי אבותיכם יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים, ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. אז רש"י עליו השלום אומר, משה רבנו אומר לעם ישראל, הנכם היום, אתם חשובים היום, כמו כוכבי השמיים. אומר רש"י, וכי ככוכבי השמיים היו באותו היום, ועלו לא היו אלא 60 ריבו. למה הוא אומר להם, והנכם היום ככוכבי השמיים, כבר עכשיו הם נקראים כוכבי השמיים, סך הכל 60,000 היו. 600,000, 60 ריבו. אז איך זה שהוא אומר עליהם שהם כבר עכשיו ככוכבי השמיים? כתוב שמשה רבנו דן את עם ישראל. איך משה רבנו דן את עם ישראל? הרי כתוב במשנה מסכת אבות שאדם אסור לו לדון יחידי. שאין דן יחידי אלא הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא יכול לדון לבד. איך משה רבנו יכול לדון לבד? אז כתוב בהלכה שאם אלה שבאים לדיון, באים ומקבלים עליהם אותו, שמשהו יגיד הכל קדוש. מקבלים הם אותו כדיין עליהם, הדין הוא שאפילו שהוא רק דיין אחד, משהו יגיד לכאן או לכאן, הם מקבלים על עצמם, הוא יכול לדון אותם. אבל כל זה יכול להיות בדברים שקשורים לדיני ממונות. לא דברים שקשורים לדיני נפשות. באדם הולך לרב אחד, אומר לו, אני רוצה, תגיד לי, אם חיללתי שבת לא חילל, שמים חילל שבת או שוב בסקילה. הוא לא יכול לבוא להגיד על אתה תדון אותי, למה? כתוב אצל קין והבל, שקין הרג את הבל, אמר לו הקדוש ברוך הוא לקין, כל דמי אחיך צועקים אליי מן האדמה. מה זה כל דמי? היה צריך להגיד לו, כל דם אחיך. מה זה דמי לשון רבים? אומר רש"י, דמו ודם זריותיו, כל הצאצאים שלו. גם הם שהיו עתידים לצאת ממנו, כל זה זועק לקדוש ברוך הוא מהאדמה. אם ככה יוצא, שכשיבוא מי שלא יהיה, יבוא ידון אדם בדיני נפשות, הוא לא יכול. למה? גם אם אתה תגיד, אני מקבל את ההוראה של הרב, מה הרב אומר? לסקול, מוכן שיהיה הרב לסקול אותו. אתה יכול להחליט על עצמך, אתה יכול להחליט על הצאצאים שלך, מי שעתיד לצאת ממך. אם לא שיש פסק של בדין, אתה לא יכול לקבל על עצמך. דברים כאלה, ממילא משה רבנו גם אומר להם, ואומר עליהם בעת ההיא, ואומר עליכם בעת ההיא למור, לא אוכל לבדי שאת אתכם. אני לבד לא יכול לדון אתכם בכל הדברים. למה? כי השם אלוקיכם ירבה אתכם, והנכם היום ככוכבי השמיים. לרוב, מה זאת אומרת? גם אם אתם רוצים בתור אדם פרטי לדון אני יכול, אבל כיוון שאני מסתכל עליכם, מה שעתיד לצאת ממכם. הנכם היום, זאת אומרת, עתיד לצאת ממכם, כוכבי השמיים, עתיד לצאת ממכם לא בן אדם אחד. כוכבי השמיים, כמות גדולה של אנשים, אני לא יכול לדון אתכם. לכן אומר להם משה רבנו, השם אלוקי אבותיכם יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים, ויברך אתכם. אומר רש"י, מה הפירוש, משה רבנו אומר להם, הקדוש ברוך הוא יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים, ויברך אתכם. ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. אומר רש"י, אמרו לו למשה, אתה נותן קצבה לברכותינו? אתה אומר שהקדוש ברוך הוא יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים? נותן קצבה לברכות שלנו, והלא הקדוש ברוך הוא כבר הבטיח את אברהם, אשר אם יוכל איש למנות, אין מספר, אתה אומר 1,000 יגיזה, אתה מסכם פה איזה משהו. אמר להם משה, זו משלי, אבל הוא יברך אתכם כאשר דיבר לכם. מה כוונת רש"י? כתוב שהקדוש ברוך הוא אמר למשה רבנו פעמיים, אמר הקדוש ברוך הוא למשה שהוא רוצה לחלות את עם ישראל, ולהתחיל ממנו דף חדש. זה היה גם אחרי חטא העגל, וגם הקדוש ברוך הוא אמר לו, הרף ממני ואשמידם ואכלה אותם, ואעשה אותך לגוי גדול. זה אחרי חטא העגל והיה אחרי חטא המרגלים. פעמיים היה. הגמרא אומרת שמידה טובה מרובה ממידת פורענות. מידה טובה, שפע שהקדוש ברוך הוא משפיע על האדם, הרבה יותר מאשר מידת פורענות חלילה שהקדוש ברוך הוא נותן לאדם. פי כמה? פי 500. פי 500. אם ככה יוצא בחשבון פשוט. משה רבנו אומר להם, הקדוש ברוך הוא פעמיים אמר לי, שהוא רוצה מה? לברך אותי, להגדיל אותי. אז אם הוא רוצה לברך אותי, להגדיל אותי, אז פעמיים 500 זה 1,000. אומר להם משה רבנו, השם אלוקי אבותיכם יוסף עליכם ככם 1,000 פעמים. זה משלי. זה מה שאני יכול לתת, כי זה מה שקיבלתי עם בורא עולם. אבל ויברך אתכם כאשר דיבר לכם. הקדוש ברוך הוא באמת יוסיף עליכם ברכה כאשר דיבר לכם.